קיצור חברים, חזרתי. אחרי חודשיים שבקושי הייתי פה, פרפרתי, יום כן סרטון, חודשיים לא סרטון. אני פה חברים. חברים, אנחנו מפגש רכבים, עם דורות! זה לא טוב. חבל לא היית מהבוקר. למה? מה היה בבוקר? תראה, קניתי מצלמה, במיוחד בשביל האירוע. זה מצלמה בלק? יש לך משהו להגיד לצופים? מי שלא בא הפריד. וואו וואו, איזה הבדלים. קצת הבדל. יש טיפה. ברור שעושים ולוג! הוא חזר! מה זה? הוא כאן! לא רוצה עוד ריצות. אוהבים את הצבא! חברים! שום צבא בעולם לא יעבור את הדבר הזה! שום צבא בעולם! בואו עשינו עכשיו סיגים יותר טובים. וואי! אנחנו היינו בדיכאון! אנחנו חשבנו שאנחנו בדיכאון! אבל שום דבר לא עושה הדבר הזה, חברים! לא הצבא, לא הבית ספר, לא התיכון, וגם לא אחותך. הוא חזר! הולכים לתל אביב! בפעם השנייה שלנו, אני לא יודע כמה נסענו שם. יזעיק מצטנת! הלו! מה אתם עושים שם? אה? על מי אתה מדבר יא בן של זונה? אחי, הגענו לפה שוב, איך הגענו למקום הזה? לא יודע, כאילו יש לו מגנט למקום הזה. עייפות לא משפיעה עליי כמוך, לא בוחר בגלל לך תזדיין יא מניאק. כשאני עייף, אני לא עכשיו אגיד אני עייף, אני לא אעשה את זה. אני אצא אחי. למה בכל מקום יש ריח של סאונה? או שזה ריח של סתם קשה נראה לי, אחי. או שזה הכוש של האמא שלי. לך תזדיין יא מניאק בן זונה. אחי, אני צריך ליצור מצלמה שמצלמת מהראש שלי, אחי. אין אחי, אנחנו צריכים לעשות משהו, אחי. חברים, וגם היום אנחנו יושבים ונמאס לי מהמדינה עם כל הציצים לא נופלים ודי כבר אני אתן לך תאילנד בקרוב אני אלבש את החולצה הזאת שם יוטיוב אל you love יוטיוב? באל יוטיוב אל אוקיי באל ביי חבר'ה, התאילנדיות האלה מתאהבות יותר מדי תן לנו! אבל השיר הזה כמעט תריתו אני לא מפסיק לעולם ונגמר הישיבה פה אנחנו חוזר לצבא לשמירה אבל זה לא נגמר, אני מבטיח יומו, חזר לשמירה עכשיו, יום שבת זה בעמק אבל יהיה טוב כמו תמיד Only know you love her when you let her go. And you let her go.